בוקר טוב. אמש הלך לעולמו יאנוש בן גל, גיבור ישראל. יאנוש היה ילד ניצול שואה מפולין, שגדל והיה לאלוף בצבא ההגנה לישראל. כמפקד חטיבת 7 במלחמת יום הכיפורים, הוא בלם יחד עם חייליו האמיצים את ההסתערות הסורית ברמת הגולן והציל את מדינת ישראל. כעבור 3 שבועות יאנוש וחייליו היו בשערי דמשק. אני הכרתי אותו כמפקד עם שאר רוח וקור רוח בלתי רגילים, אמיץ, חכם, לא מתנשא, אף שידע את ייחודיותו כמפקד. ליבו לא גבה, והוא ידע לתת את ההנחיות המדויקות ביותר בשדה הקרב. הכרתי אותו לאחר המלחמה ולאחר נפילתו של אחי, משום שהם לחמו יחד שכם אל שכם ברמת הגולן, וגם לאחר מכן כשאחי שירת ברמת הגולן. והקשר האישי הזה שנוצר הלך והתהדק במהלך השנים. יאנוש לקה במחלה קשה, הוא גילה את אותו אומץ לב, את אותה גבורה שקטה. הוא היה פשוט אדם משכמו ומעלה, תרתי משמע. עם ישראל איבד את אחד מלוחמיו הגדולים. יהי זכרו ברוך. ישראל והאיחוד האירופי סיכמו להשיב את היחסים בינינו למסלול תקין. בשיחה שקיימתי בסוף השבוע עם האחראית על מדיניות החוץ באיחוד, פדריקה מוגריני, שמעתי ממנה שהאיחוד מתנגד לכל חרם על ישראל, וגם את הפעולה שלהם על סימון מוצרים היא מגדירה שאינה מחייבת, אינה משקפת את עמדתם לגבי הגבולות הסופיים של מדינת ישראל שיכולים להיקבע, כך היא אמרה, רק במשא ומתן ישיר בין הצדדים. ישראל כמייצגת ערכים דמוקרטיים זכאית לקבל מאירופה תמיכה ולא רק ביקורת. ואני חושב שהצעד הזה הוא מבורך. כמובן שאין זה אומר שלא יהיו חיכוכים. יש דברים שאנחנו לא מסכימים לגביהם. ואין זה גם אומר שלא יכולים להיות חיכוכים עם מדינות ספציפיות בתוך האיחוד האירופי, כשם שיש מדינות, לא מעט, שגם תומכות בעמדותינו. אבל עצם העובדה בעצם מזכירת החוץ של האיחוד האירופי יוצאת בתקיפות גם נגד BDS וגם נגד סנקציות כלכליות נגד ישראל, זהו צעד כמובן בכיוון הנכון. בנוסף, ודאי שמעתם ידיעות על כך שסגן הנשיא ביידן שוקל להגיע לישראל בימים הקרובים. צוות מקדים שלו, אם אינני טועה, מגיע היום לארץ. לא נקבע התאריך עדיין לביקור, אבל ברור מאליו שסגן הנשיא ביידן הוא אורח רצוי בישראל בכל עת שהחליט לבוא אלינו. תודה רבה לכם.